יאללה. אז שמי עדן, ואני צורכת את המוצר הזה מדצמבר. כמה דברים מדהימים קרו לי, והאמת שזה די מדהים. מגיל, אני בת 61, הייתה לי מחלת אור מגיל 28. אטופיק דרמטיטיס, דרמטי. כל קלט היה מגיע, כל האור שלי היה מתקלף, מאוד מביך. כפות רגליים, כפות ידיים, מתפוצצות. אני מטפלת בשיאצו, הייתי מטפלת עם האצבע מורמת, ככה, כדי שלא להרגיש, כי זה היה מגיע לי. התחלתי לצרוך את המוצר בגלל שאהבתי, נורא נורא התחברתי לה, והאמת שהבאתי אותו לחיים שלי בגלל אמא שלי. ואחרי איזה 3 חודשים אני מצפה לגועל נפש שיבוא. ואין לי, אתם יכולים לראות, אין לי אטופיק דרמטיטיס. תעשה קלוזה. תעשה קלוזה, אחרי ידיים. אני כל כך התרגשתי, אני לא האמנתי, חשבתי שמשהו קרה בדינמיקה של הגוף שלי, שמשהו, אבל אין לי אטופיק דרמטיטיס, וכל הקיץ עברתי בצורה רגילה, ואני לא מרחתי שום דבר, ו... זה דבר אחד. דבר נוסף שמאוד מאוד חשוב לי להגיד, שאני הורדתי במשך 3 שבועות 5 קילו. וואו! אני כבר בסטטיות, אני